אחרי שנים של פעילות חברתית ענפה, הגענו למסקנה שאנחנו יכולים לומר בראש מורם שמטרתנו לשנות את פני החברה בישראל. והלכנו למקומות שאף פקולטה למשפטים לא הלכה אליהם. לדוגמה, מרכז נוגה, הקמת מרכז לנפגעי אווירה. היום מי שנפגע מפשע אין לו כתובת לפנות אליה, לא כתובת שתתבע בשמו תביעה אזרחית את מי שפגע בו, לא כתובת לקבל טיפולים נפשיים בעקבות הפגיעה. הקמנו את מרכז נוגה ופונים אליו אלפי פונים כל שנה על מנת לקבל סיוע משפטי, כמובן בחינם. החלטנו בתוך החברה הישראלית, לא מבחינה אידיאולוגית, החלטנו אבל מתוך באמת ראייה חברתית לאומית, לפנות גם לאוכלוסייה החרדית. והקמנו שני קמפוסים שמיועדים למגזר החרדי, לא כי אנחנו רוצים להעביר אותם על דעתם או על דתם, ולא כי הם רוצים לגרום לנו להשתנות, אלא החלטנו וחשבנו שבעידן שבו המתחים בין דת ומדינה הם כל כך משמעותיים, ובעידן שבו אנחנו יכולים לקרוס כלכלית עם עשרות אחוזים מתוך האוכלוסייה שיכולה לעבוד לא יוצאת לעבודה, והגענו למסקנה שחשוב מאוד שאוכלוסיות שלא הולכות לשירות הצבאי בסופו של דבר יגיעו לשם, החלטנו לפנות לאוכלוסייה החרדית ולהנגיש להם את ההשכלה הגבוהה. בלי פשרה כלשהי, הם לומדים בדיוק אצל אותם אנשי ונשות סגל, כל מה שאנחנו הולכים לקראת המגזר החרדי זה במישור האדמיניסטרטיבי, לאפשר להם לשמור על אורח החיים שלהם. והגענו להישגים כאלו שלמעלה מ-3,000 בני המגזר החרדי, בני ובנות המגזר החרדי, בוגרים של לימודי משפטים והשתלבו בשוק העבודה, ואותם דיבורים שאנחנו שומעים היום עד כמה חשוב שהאוכלוסייה הזאת ואוכלוסיות אחרות השתלבו בשוק העבודה הייתה לנגד עינינו עוד שנים לפני שזה היה הבונטון. היום למעשה אם מתוך 6,000 בני ובנות המגזר החרדי לומדים בכלל באקדמיה הישראלית, הרי 3,000 מתוכם למדו והם בוגרי הקריה האקדמית אונו, אנחנו רואים בזה כמשימה לאומית של ממש. החלטנו לפנות לאוכלוסיות מודרות אחרות, ליוצאי אתיופיה. כל שנה למעלה מ-50 ילידי אתיופיה לומדים בקריה האקדמית אונו בסיוע משמעותי, ואנחנו עושים את זה כי זאת אוכלוסייה שהגיעה לארץ בלי קשרים חברתיים, בלי רשתות חברתיות, וחשבנו שראוי לנו ליטול את המשימה הזאת עלינו, ואנחנו גאים בכך שבוגרי קורס הצוערים הראשון של משרד החוץ הם הבוגרים שלנו, יוצאי אתיופיה, שהכתבת לענייני משפט של הערוץ הראשון היא בוגרת שלנו, שהמגד יוצא האתיופיה הראשון הוא בוגר שלנו. אנחנו מאוד מאוד גאים באוכלוסייה הזאת וביכולת שלנו לסייע להם להשתלב בחברה הישראלית ולהעמיד את עצמם כמודלים לחיקוי עבור כל מי שיבוא אחריהם. פנינו גם לאוכלוסייה מיוחדת שאף אקדמיה לא פנתה אליהם, למנהיגי הדתות השונות. במשך למעלה מ3 שנים למדו מנהיגי הדתות השונות בפקולטה למשפטים לתואר ראשון במשפטים. החשיבה הייתה, למה בעצם לפנות אליהם? החשיבה הייתה שבעידן כל כך רווי מתח של סכסוכים בעולם שהולכים ולובשים נופך דתי מסוכן, הקריה האקדמית אונו צריכה להתגייס על מנת להושיב אותם ביחד ללימודים משותפים, כי במקום שמתווכחים לא עושים דברים אחרים, לא נוהגים באלימות. אז הם התווכחו במהלך כל הלימודים שלהם. אבל ישבו בכיתה 10 מראשי העדה הנוצרית, לרבות סגן הארכיבישוף בישראל, שהוא דוקטור למדעי הדתות מהוותיקן. ישבו 10 מראשי העדה האסלאמית, לרבות ראש תנועת אל-אקצא. ישבו 10 רבנים. ישבו 10 מראשי העדה הדרוזית, לרבות השייח טריף, ראש העדה. וישבו 2 קייסים אתיופים למעלה מ3 שנים, ולמדו ביחד את המקצועות שיכולים לעורר ויכוחים מרחיקי לכת, אבל הם התווכחו, הם למדו לכבד האחד את דעתו של השני, ועשינו את זה כי חשבנו שכאקדמיה, מה אנחנו יכולים לתרום בעידן כל כך טעון, טעון גם מבחינה הדתית, אנחנו יכולים לתרום לכך שישבו מנהיגי הדתות, יראו שהם מסוגלים ללמוד ביחד, ליצור חברויות ביחד, שאותו ראש תנועת אל-אקצא יבקר אצל הרב שגר בהתנחלות, ילמדו למבחנים ביחד, יתווכחו, ובסופו של דבר ישמשו מודלים עבור בני העדה שלהם. והלא יאומן קרה, הם ראו אחרי כל הלימודים הללו, שבסך הכל הבעיות הן משותפות. המחנה המשותף הוא רב על המפריד. כל מנהיג דתי צריך לטפל בסכסוכים של מעמד אישי, צריך לגשר בין בני זוג, צריך לפעמים לתת אפילו עצות עסקיות.
צריך להיות באמת מודל וכתובת עבור בני הדתו, ופתאום הם ראו שהבעיות הן משותפות, וכמובן שזה העצים את הקשר האישי ביניהם, והם יצאו לאחר הלימודים מתוך תחושה של המשך שיתוף פעולה גם בעתיד וגם להקים מחזורים חדשים. אם כן, אנחנו רואים בשליחות חברתית כמוטו של הקריה האקדמית בכלל ושל הפקולטה למשפטים בפרט. אנחנו חושבים שמי שיבוא לקריה האקדמית יחשף לחוויה לא רק לימודית, אלא לחוויה חברתית ולפגישה עם כל רבדים של החברה הישראלית רק בקריה האקדמית אונו, ואני לא מאמין שיוכל לפגוש מין הטרוגניות כזאת בשום מקום אחר. נתראה בקריה האקדמית אונו.